כנער ישראל ואוהביו, וממצרים קראתי לבני. קראו להם כי הלכו מפניהם, לבעלים יזבחו ולפסילים יקטרון. ואנוכי תרגלתי לאפרים, כחם על זרעותיו, ולא ידעו כי רפתים. בחבלי ידם המשכם, באבותות אהבה, ואהיה להם כמרימי עול על לחיהם, ואת אליו אוכיל. לא ישוב אל ארץ מצרים, ואשור הוא מלכו. כי מענו לשוב, וחלה חרב בעניו, וחילתה בדיו, ואכלה ממעוצותיהם. ועמי תלויים למשובתי, ואל על יקראו, יחד לא ירומם. איך אתנך אפרים המגנך ישראל, איך אתנך כאדמה שמחה כצפועים, נהפך עלי ליבי, יחד נחמרו נחומי. לא אעשה חרון אפי, לא אשוב לשחט אפרים, כי אל אנוכי ולא איש, בקרבך קדוש ולא אבוא בעיר.